סל של כמעט 1,000,000 שקלים. זה מה שיכול לקבל כל מי שמגיע לגיל פרישה. איך מקבלים את הזכאות לזה? לילה טוב לרעות רז. לילה טוב, דני. אתה יודע מה המטרה של תכנון פרישה? אתה יודע כמה הטבות פטור ממס המדינה נותנת לפורשים? סל של כמעט 1,000,000 שקלים. אתם יוצאים בקרוב לפנסיה? כדאי לדעת שכל מי שמגיע לגיל הזכאות שהינו גיל פרישה חוקי ומקבל קצבת פנסיה, זכאי לקבל הטבת פטור ממס הכנסה בגובה של עד כמעט 1,000,000 שקלים. אך האבסורד הוא שהזכאות לא ניתנת באופן אוטומטי ויש לדרוש אותה. כאן נכנס לתמונה הליך של קיבוע זכויות. אז מה זה בכלל קיבוע זכויות? לזכות כל פורש עומד סל פטור. בפרישה עליך להחליט כיצד לנצל את הפטור, כפטור על קצבה חודשית על הפנסיה או כמשיכה של סכום חד פעמי, כלומר היוון קצבה. באפשרותך לשלב בין האפשרויות לקבל גם פטור על הקצבה וגם למשוך סכום חד פעמי. אבל חשוב לזכור כי הסכומים הם חליפיים. אז איך מקבלים את ההטבות? במסגרת הליך קיבוע זכויות יש להגיש בקשה בטופס 161ד ולצרף את כל המסמכים הרלוונטיים. בין היתר, יש לציין בטופס כיצד תרצו לממש את הטבת הפטור, ולאחר הגשת המסמכים, פקיד השומה קובע את שיעור הפטור לו אינכם זכאים, בהתאם לנתונים השונים, וכך מקבלים את הזכאות. כפי שאתם שומעים, הליך קיבוע זכויות מורכב מטבעו, ולכן ההמלצה שלי היא להיעזר במתכנן פרישה שגם יסייע בהליך קבלת ההטבות, וגם יתכנן יחד איתכם את תקופת הפרישה בהתאם ליעדים הפיננסיים שלכם. בתהליך תכנון פרישה מבצעים מיפוי לצרכים האישיים ובוחנים את כלל התוכניות הפנסיוניות, במטרה להשיג את היעדים הפיננסיים הרצויים וליהנות משקט כלכלי בגיל הפרישה. ומה קורה אם אדם כבר יצא לפנסיה ולא עשה קיבוע זכויות? את הטבות המס ניתן לדרוש עד 6 שנים אחורנית, ולכן אף פעם לא מאוחר לקבל את הכסף בחזרה. בינינו, מי היה מתנגד לכך? נכון רעות, תודה רבה לך ותדעו לכם